באמת רנחל, סטר לחוס. 100% מהאנשים מנסים לא להרגיש רע. חלק קטן מהאנשים, מתוך ה-100% שמנסה לא להרגיש רע מדי שהוא מרגיש רע. רוב האנשים יוצאים מנקודת הנחה שלהרגיש רע זה גרוע. עכשיו מנסים ללחם בזה. בוא נראה איך אפשר ללחם בזה. אבל יש הרבה פחות אנשים שאומרים, בוא ננסה לראות איך אפשר להמשיך להרגיש רע ולא לסבול מזה. או איך אפשר לסבול ולקבל את זה. יש גם טוב בלכעוס. אני לא אומר את זה סתם, יש גם משהו טוב יוצא מזה שאתה כועס. מה קורה אם אתה כועס ולא יוצא מזה שום דבר טוב? מה אז? זה אתה גם מוכן לקבל? עכשיו השאלה היא כזאת. עכשיו השאלה, איך מגיעים לזה? מה זה אומר? איך מגיעים לזה? אז בעיקרון, יש אנשים שחושבים שהמטרה היא לא לכעוס. ואז אם נגיד יראו אותך כועס, אז אני אגיד לך, אז לא הגעת למטרה, כי אתה כועס. אבל האמת היא שאת זה מורים מתוך כעס. את זה מורים מתוך זה שהם כועסים על הכעס. הם שונאים את הכעס. הם אומרים שאתה כועס. אז הם שונאים את הכעס. הם אומרים לך, תעזור לנו נגיד לא לכעוס. אז תעזור לא לכעוס. אבל עדיין נשאר לו כעס על הכעס. אז פתאום רואים אותך כועס, אומרים, רגע, אז אתה כועס, אז אתה חבר של האויב שלנו, אז לא נפטרת ממנו. אבל הם אומרים את זה רק בגלל שהם כועסים על הכעס, אבל בעיקרון, למה אתה כועס על הכעס? מה יש לך נגד כעס? תראה, זה קשור לתשובה שנתתי לו קודם, נכון שיש לך מחשבה טורדנית, אבל, אז מה, כאילו יש בזה גם דברים טובים, מה קרה, אז מה עם זה, אז זה, יש לך דברים טובים. עכשיו, אז איך בעצם אפשר לא לכעוס על הכעס? אז לא לכעוס על הכעס. לזרום איתו, ליהנות ממנו, להתמסר אליו, לחפש אותו. לחפש אותו. אבל זה אצלך כעסים קטנים, אנחנו מדברים על הכעסים שבאמת כעסים. מה זה כעסים שבאמת כעסים? אה? אין דברים שאתה באמת לא רוצה, שבאמת אתה לא רוצה אותם. מה אתה באמת יכול מאוד לכעוס? כאילו, שהוא כעס אמיתי. הוא רושם בפתק, כל פעם שהייתי חסי על משהו, הוא אגיד לך, מה באמת יכולה לכעוס? באמת לא כועסת על כלום? את באמת לא כועסת על כלום? לא, אני כועסת כל הזמן. אין שום דבר בחיים שלך שהכעיס אותך? אבל אני כועסת כל הזמן, אבל כמו שאני כועסת, אני גם אחרי שנייה גם לא כועסת. לא, אז אם אפשר תוך כדי. לא, אז מה שאני אומר, תמשיכי לכעוס, וגם בשנייה שכעסת, אל תכעסי על זה שאת כועסת. ולא נשמע מזה. אני אשאל שאלה אחרת. אם הייתה לך שתי אפשרות, לכעוס או לא לכעוס, מה את בוחרת? מה? יפה. זה בדיוק הבעיה שלך, כי את כועסת על הכעס. זאת אומרת, אם יש לי שתי אפשרות לכעוס או לא, אני תמיד אקח את האפשרות לא לכעוס. עכשיו, הוא יגיד, לא, אם יש לי שתי אפשרות לכעוס או לא, אני אגוון, שיהיה לי מעניין. אבל מה הוא בעצם מנסה לומר? שיש רף מסוים של כעס, אני לא רוצה לעבור אותו. נכון? אז אם יש לך אפשרות לעבור את הרף הזה, אתה מוכן לעבור אותו? לעבור אותו, מה נעשה? לעבור אותו. עכשיו תראו, עכשיו תסתכלו, תראו. כמו שאתה רוצה שיהיה לך טוב, זה אותו דבר. המטרה הסופית זה לא לכעוס. המטרה הסופית זה לא לרצות. המטרה הסופית זה לא לדעת, לא להפריד. המטרה הסופית זה שאתה תכעס, אבל לא תכעס על הכעס. שאתה תפריד. עכשיו, אם אתה רק תקבל את זה שאתה כועס, אתה גם לא תכעס. שימו לב לתסכול פה, כאילו לתחכום או לפרדוקס או מה שזה לא יהיה. אם אתה תגיד, אני לא רוצה לכעוס בכלל, אתה לא תכעס בכלל. אתה לא תהיה קיים פשוט. אם אתה באמת לא רוצה לכעוס, אתה פשוט לא תהיה קיים ולא תכעס. עכשיו, אם אתה תגיד, אין בעיה, אז אני רוצה, מוכן לכעוס, ואין לי שום בעיה לכעוס, אתה גם לא תכעס. כי אם אין לך שום בעיה לכעוס, גם לא תכעס. הדרך היחידה לשמר את היכולת לכעוס, זה על ידי שאתה אומר לעצמך, אני לא רוצה לכעוס, ואתה מוכן לכעוס. כן, זה כמו שאתה עושה טובה, שאתה אוכל לכעוס. הדרך היחידה לגרום לעצמך לכעוס, כדי להיות מסוגל לכעוס, אתה צריך להגיד, אני לא רוצה לכעוס. ועדיין להסכים לרצות לכעוס. אם אתה לא תרצה לכעוס בכלל, אתה לא תכעס בכלל, אתה פשוט לא תהיה קיים ולא תכעס. אם אתה תגיד אני מוכן לכעוס בלב שלם, גם כן, אז אתה לא יכול לכעוס יותר. כדי לכעוס, אתה צריך להגיד אני לא רוצה לכעוס, ועדיין להסכים לרצות לכעוס. כאילו, אם אתה תלחם ברע עד הסוף, לא יהיה יותר רע. או שאתה לא תהיה קיים או שהוא לא יהיה קיים. אם אתה תקבל את הרע עד הסוף, גם לא יהיה רע. כי קיבלת אותו, איך יכול להיות רע? כדי שיהיה רע, אתה צריך להילחם בו, אבל לא עד הסוף. ברור. שזה מה שכולם עושים, נלחמים ברע ולא עד הסוף. עכשיו, השאלה היא,
זה איך בן אדם בעצם יכול להגיע למצב שהוא בוחר לכעוס. מה זאת אומרת בוחר לכעוס? במובן שהוא באמת כועס, הוא באמת חווה את הכעס, והוא יכול לא לכעוס, והוא עדיין, ושיהיה לו מושלם בלי לכעוס. זה לא מושלם לכעוס, לא שהוא יגיד כן, אבל אם אני לא יכעס, יהיה לי משעמם. לא, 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 מושלם לכעוס והוא כועס. מושלם, אין, מושלם והוא כועס. והוא מתלונן על זה. הכל עד הסוף, אבל הוא לא כועס על זה. בכל מקרה, זה מוביל לכיוון נוסף. זה מוביל לכיוון של הבחירה החופשית. זאת אומרת כזה דבר. אם בן אדם היה עושה את מה שאני אמרתי לו קודם, מה שהמלצתי לו לעשות קודם, שכל דבר אתה לוקח את הטוב ואתה בודק מה טוב יוצא לי מזה, ואז אתה מגיע לנקודת בחירה חופשית, אז מנקודת הבחירה החופשית אתה יכול לבחור אם לכעוס או לא. זאת אומרת כזה דבר. השאלה היא כשבן אדם כועס, האם הוא כועס עם בחירה או בלי בחירה? מה זאת אומרת? לפעמים קורה לך דבר רע, ויוצא לך ממנו דברים טובים, אבל אתה אומר, נכון שיוצא לי ממנו דברים טובים, אבל אני מרגיש שאני לא יכול לשלוט בזה, אני מרגיש שאני לא יכול להיפטר ממנו ומהטוב ביחד. לפעמים קורה לך דבר רע. זה לא מניפולציה. ואתה מוצא מה טוב בזה. ואז אתה מנסה לשכנע את עצמך, אוקיי, זה טוב, אז בסדר רע. אבל בלב שלך אתה יודע, כן, אבל אם זה היה טוב לי בי, הייתי מעדיף בלי הטוב ובלי הרע. אתה אומר, אני לא באמת יכול להיפטר מזה, אתה אומר, טוב, אז בוא ננחם את עצמי, פרס תנחומים, כאילו אם רע, יש גם טוב, נגיד. אני לא משחק, אני כן יכול להיפטר מזה, ולא משחק בין השניים. לא, אבל השאלה אם אתה באמת חווה שאתה יכול להיפטר מהרע לגמרי. אני לא אומר לך שום תקווה וגם היית מפטר מזה. מה? אם היית שם אותי עלי בודד ואין סיגרות, באותו שנייה אני לא מכור יותר, נגמר הסיפור. אם היית בטוח שיש אפשרות. אבל עדיין היית רוצה אותם. אה? לא. כן, לא, אבל אני בא להגיד השאלה אם הוא חווה שהוא יכול לבחור לוותר על הטוב ועל הרע ביחד, לא שאם הוא יכול לעשות, להיפטר מהרע. כי גם אם אתה מוצא את הטוב שיש בדבר, השאלה אם אתה חווה, האם אתה כאילו אומר בלית ברירה, זאת אומרת, אוקיי, אם יש רע יש גם טוב, או שאתה באמת אומר לא, אבל אני בוחר את זה, אני באמת בכל עוד יכול לבחור בלי זה. בכל מקרה, בין כך ובין כך, הדבר האופטימלי ביותר בעולם, אם צריך לצייר סולם, אם נניח שיש סולם, אם נניח שיש הבדל, אז בראש הסולם יש את האופציה שאתה יכול לבחור הכל. אתה יכול לבחור לא לכעוס בכלל, אתה יכול לבחור להרגיש רק טוב, אתה יכול לבחור להרגיש רק רע. ובסופו של תהליך אתה בוחר להרגיש גם טוב וגם רע. לא לבחור, לא לבחור. לא, אבל אתה כן בוחר. לא לבחור. אני בא להגיד משהו אחר. יש בן אדם שמרגיש רע ומנסה להילחם ברע. יש אדם שמרגיש רע ומוצא את הטוב. אז הוא כאילו מקבל את הטוב ואת הרע בגלל הטוב. אבל אין לו את היכולת לבחור להיפטר משניהם ביחד. שזה אומר שהוא לא מקבל בלב שלם את הרע. ויש בן אדם אחר שהוא בוחר את הרע בבחירה חופשית מלאה. והשלמות זה לא להגיע למצב שאתה בוחר שלא יהיה לך רע, זה להגיע למצב שאתה לפעמים בוחר שיהיה לך רע. לא רק שזה דברים טובים, מסיבה אחרת. לא, מסיבה אחרת בכלל. נסביר לך מה הבעיה במה שאתה אמרת. כי אם אתה בוחר את הרע, בגלל שיש בדברים טובים, זה בדיוק מראה. זה מראה שאתה לא יכול לבחור את הטובים בלי הרעים. ואתה יכול להציג את הטובים האלה בלי הרעים? ברור שלא. אז אתה לא באמת בוחר את הרע. אין לך ברירה. אתה לא יכול... אם אתה אומר, אני בוחר את הרע בשביל הטוב... לא, אני דיברתי על זה במובן הזה שאני הולך לחדר כושר לסבול בשביל הטוב. אז אתה לא באמת נהנה מהחדר כושר, אתה פשוט אומר, אני מוכן לסבול פה בשביל ליהנות שם. אז אני אגיד לך עוד משהו, שזה... אני מתחיל ליהנות מהסבל. בוא נגיד שאני רוצה לעשות דיאטה, ואני סובל וסובל וסובל, ופתאום כבר הורדתי את מה שאני רוצה, ואז אני אומר, יאללה, אני כבר את הסבל, אני כבר נהנה מהסבל, אני נהנה את הסבל הזה. למה? כי הסבל נותן לך משהו. לא, אבל עכשיו כבר אין לי מה להשיג מהסבל הזה, צריך להפסיק עם הסבל, כי כבר עסקתי את הטוב. אבל תחושת הסבל נותנת לך משהו. תתפלט, כן, נותן גם טוב. וזה מה שאני אומר, לא, אני אומר כזה דבר, תקשיב, מה הוא אמר? הוא אמר שלפעמים בן אדם בוחר את הרע בשביל הטוב, שזה מה שדיברנו איתו קודם, הוא בוחר את הרע בשביל הטוב. אבל אם אתה בוחר את הרע בשביל הטוב, אז אתה לא באמת בוחר. למה? כי זה לא בחירה חופשית מלאה. תקשיב, אם אתה רוצה את הטוב, אתה חייב להיות מוכן לשלם את הרע. לא בחירה חופשית מלאה, בחירה חופשית מלאה, אז אני יכול להשיג את הטוב בלי הרע, אף על פי כן אני בוחר את הרע.
רק אז אתה באמת מרוצה מהרע. אם בן אדם חווה שאם הוא יוותר על הרע, יהיה לו טיפה אחת פחות טוב, אז הוא לא באמת שלם עם הרע. נסביר הפעם, אם בן אדם חווה שאם הוא יוותר על הרע, יהיה לו אפילו טיפה אחת פחות טוב, סלש יהיה לו משעמם, סלש הוא יהיה בדיכאון, סלש משהו, אז הוא לא באמת נהנה מהרע בלב שלם. הוא כאילו נהנה מהרע, אבל הוא אומר, כן, אבל מה, בלתת מודע הוא אומר, מה, אין שום דרך להשיג את הטוב בלי הרע? כאילו, מה, אי אפשר? אני מדבר על מצב יותר מזה, שאתה יכול להשיג את הטוב שיש ברע בלי הרע, אף הפיך אם אתה רוצה אותו. זה לא עומד בפני עצמו, הגדרה לא עומד בפני עצמו. אתה הבנת מה, אני אמרת בכלל. הבנתי. מה הבנת? איזה דוגמה, איזה דוגמה? לא הבנתי בכלל מה אתה מדבר. רוב האנשים קמים בבוקר, רואים רע, אומרים אני לא רוצה אותו. יש בן אדם שאומר, אין בה, אני בוחר את הרע בשביל הטוב. יש אחד שאומר, אתה... לא, אבל יש בן אדם שאומר, אבל אם אתה אומר אני רוצה את הרע בשביל הטוב, זה דרגה קטנה. למה זה דרגה קטנה? כי זה לא בלב שלם. כי אתה אומר, אני לא באמת רוצה את הרע, אני רוצה את הטוב שיוצא ממנו. אז לרצות את הרע באמת, זה אומר לא בתמורה, לא בתנאי שיהיה לי טוב בזה. אני רוצה את הרע כי אני רוצה את הרע, זה לא קשור. כי אני אוהב לסבול. אז זה עדיין אוהב. לא אוהב לסבול. אז מה, אז נגיד, אוהב לסבול. אוהב להגיש לא, טוב, תקשיב, זה הלב שלך צריך לדעת אם אתה נהנה מהסבל או אתה נהנה ממשהו אחר. לא, לא, נהנה מהסבל. אני חושב שאתה נהנה מהסבל. אבל איך אפשר לבדוק אם אתה נהנה מהסבל עצמו או לא? שאלה פשוטה. אם אתה לך אופציה להפסיק את הסבל, בהנחה שהסבל באמת סבל, לא סבל כאילו סבל. לא, הסבל הזה נותן להרגיש שאני חי. כן. אז אתה לא נהנה מהסבל, אתה נותן לך להרגיש שהוא חי. מה זה אומר ליהנות מהסבל לשם הסבל? רק מהסבל, לא בגלל מה? לא אפשר שהיית יכול להשיג את ההנאה בלי הסבל. כבר אמרת את זה, הנאה בלי הסבל? כן. אם את אותה תחושה של כיף שיש לך בסבל, אתה יכול להשיג את אותו כיף מלשתות כוס מים. עדיין היית מעדיף את הסבל הזה? זה לא משנה כבר. אז אין איזה שום משמעות כבר. למה? אם אני מרגיש את ההנאה מהסבל או בלי הסבל או... לא, אז עדיין היית... ואם עכשיו, נגיד, אתה סובל ואתה נהנה מזה ואתה איכשהו הצלחת מזה, לא יצאו לך, תקשיב, למה אתה סובל כל כך הרבה? אני נהנה מזה, אומר לך, תקשיב, אתה עושה את זה, אתה נהנה בדיוק אותו דבר. כן, כן. אז תגיד, אני רוצה לסבול? כן, אני עדיין רוצה לטפס עליו, להרגיש את הסבל, עוד שנייה אני נופל ועדיין... לא, אבל הוא אומר, תשתה כוס מים, תרגיש אותו דבר. תשתה שאתה יכול את אותו... אלא שאתה כוס מים, אתה מרגיש את זה. למה אני רוצה את הרע? זה כל העניין. אז מי ירצה את הרע? תן לי את זה, מה אני צריך את הסבל? מה אני צריך לטפס על דרוש הרבי של החוש הזה? אני שותה את זה בכוס מים. זה תמיד לטוב. גם כשאתה סובל זה לא טוב. ולכן אני מסביר לך שהשלמות זה להגיע למצב שאתה יכול להשיג. מה שיש שם, כן. אתה יכול לבחור בכל רגע לא לסבול בכלל ועדיין נשאר עם הטוב בלי הרע, ועדיין אתה בוחר את הרע. זה מזוכיזם. אז אני אגיד לך, אני יכול להשיג... מזוכיזם טהור, מה זה? בשורשו. למה? אז אתה אומר, יש לי מטרה מסוימת. ששאר לך שבזכות זה אתה חי. אני חי? בזכות זה. חשבתי בזכות העולם. לא, בזכות זה. העולם קיים בזכות מזוכיזם טהור. ברור. כי אין שום דבר שהעולם יכול לתת, שלא היה אפשר להשיג אם העולם לא היה קיים. מה אמרת? מסביר כזה דבר. מהצד של השלמות, לא חסר כלום. ולמרות שלא חסר כלום, אף על פי כן, נובע ממנה חסרונות. ברור, בסדר. החיסרון זה כל עוד שם המסרון. דוגמה מוחשית? מוחשית? כן. אם אתה נגיד תיקח משהו שעושה לך רע, ותבדוק פנימה למה אני עושה את זה, למה אני עושה לעצמי את הרע הזה, למה אני חושב את המחשבה הזאת, למה? בהתחלה אתה תגיד, רע לי, אני רוצה להיפטר מזה. אחר כך תעבור לשלב יותר מתקדם, שאתה תגיד, אוקיי, זה גם עושה לי דברים טובים, אני רוצה את זה. אם אתה תיכנס עוד יותר פנימה, אם אתה תיכנס עוד יותר פנימה, אז אתה תגלה שאת הדברים הטובים אתה יכול להשיג גם בלי זה, ואתה עדיין רוצה לחשוב את זה, כי אתה רוצה להרגיש רע. מה תגיד על זה? תגיד אותם, אין בעיה, הבנתי שזה הדברים הטובים שנותן לי, אבל את זה אני יכול להשיג בלי זה, ואני עדיין רוצה להרגיש רע. החליף את השלט בדלת לאין תקווה. אוקיי, ואז יש לך תקווה, כי אז אתה בוחר להרגיש רע, כי ככה אתה רוצה, או כי בלי בחירה, או כי עם בחירה, או כי משהו מסוים. אבל צריך כבר הגדרה של טוב. אני מסביר עוד פעם, אם בן אדם בוחר להרגיש רע בשביל הטוב שיוצא מזה, זה לא בחירה חופשית מלאה, כי אין לו ברירה אחרת. השלמות, וכשאתה יכול בכל רגע לחוץ על הכפתור, להפסיק להרגיש רע, להישאר עם הטוב,
מה, אתה עדיין לא לוחץ על הכפתור, אתה אומר, לא, אני רוצה גמרא. אבל אתה יודע, גם להגיד שיש לך רק שני אופציות, יש לך להשיג את הטוב, עוד בדרך הרע או בדרך הטובה, זה גם בחירה. אני, עוד פעם? אם יש לך להשיג מטרה מסוימת, שיהיה נגיד טוב, אתה אומר לך, אתה יכול להתאמץ בשביל הטוב הזה, או שאתה יכול להשיג אותו בלי מאמץ? את אותו טוב בדיוק. את אותו טוב בדיוק. אותו תחושה. זה גם בחירה. אתה עכשיו רוצה לעבור נושא, נכון? אני יודע שאתה רוצה. טוב, הבנו. כן, תודה. אני אומר, אם זה רע שאני בוחר, זה הרע שאנחנו מדברים עליו. אה? זה הרע, מה שאתה מדבר עליו זה הרע שאני מכיר. כן. נדמה לי זה משהו אחר, כמו אתה מזור אותו. כן, כן, זה. לא, כי... זה הרע הזה. אני רוצה להסביר למה אני שואל. מה אתה מכיר? כי הרע שאני מכיר, כשאני לא רוצה אותו, בגלל זה זה מוגדר לי כרע. אבל אם אני רוצה אותו, אני לא אגדיר אותו כרע בכלל. אני רוצה לא לרצות דברים. זה הרעיון. רוצה לסבול. אני רוצה לא לרצות, זה לא... אני לא יודע אם זה מוגדר כרע. הרי הרע זה מה שאתה לא רוצה אותו, נכון? אני מבין שמה שאמרתי זה לא הגיוני. מה? בכלל. אני מבין שזה לא הגיוני, אבל אף על פי כן. זה כמו לשאול האם אלוהים רצה לברוא את העולם או לא. אתה יכול להגדיר הוא לא רצה, אני כן רצה, אני מדבר על היבט מסוים. אני מסביר עוד פעם, אם רע לך, אז בדיפולט אנשים מנסים להיפטר מהרע. אומרים, לא רוצה רע. תעשה הכל כדי שלא יהיה לי רע. זאת אומרת, מה המחויב שלו שהוא לא רוצה רע? עכשיו הוא עושה הכל כדי שלא יהיה רע. אבל מה המחויב הראשי? שאני לא רוצה להרגיש רע. יש דור שאומר, וואלה, אני גם רוצה להרגיש רע. למה אני גם רוצה להרגיש רע? כי אני מקבל את תמורה טוב. יש אחד שאומר, לא, מה הקשר בכלל? את הטוב הזה אני יכול להשיג אותו גם בלי הרע. יש לי אפילו משהו יותר טוב ממנו שאני יכול להשיג בלי הרע. ואף על פי כן אני רוצה את הרע. עכשיו, טוב, אבל למה אתה רוצה את הרע? זה כמו לשאול למה העולם קיים. בתוכך עמוק עמוק, עכשיו אתה לא רוצה את הרע. בשלב יותר מתקדם אתה רוצה את הרע בשביל הטוב. עכשיו אתה מתקדם, אתה רוצה את הרע, כי אתה רוצה את הרע. זה בכלל לא קשור לטוב, אין לזה שום קשר לטוב. רק אשליה שזה בשביל הטוב. רק אשליה שאתה לא רוצה אותו, אתה בכלל מת עליו. אם לא היית רוצה אותו, בשנייה הוא היה נעלם. עכשיו תסתכל לספר של הדבר. אני מסביר לו שהוא רוצה את הרע בשביל הטוב שיוצא לו מזה. אבל האמת היא שהוא לא רוצה את הרע בשביל הטוב שיוצא לו מזה, הוא רוצה את הרע כי הוא רוצה את הרע. נקודה. זה הכל. הבנו, ובזה קודמת לדרגת אלוהים. כי רק אלוהים לפני הבריאה רצה את הרע כי הוא רצה את הרע. כל השאר אחריו רצו את הרע כי הם רצו את הטוב או שהם לא רצו את הרע. היחיד שרצה את הרע כי הוא רצה את הרע, זה היה אלוהים לפני הבריאה. אחריו זה כבר אתה רוצה את הרע בשביל, אתה רוצה את הרע בגלל, אתה לא רוצה את הרע. עכשיו בתור אלוהים אתה מבטא את המחשבה. אם תכיר בכך, אז הגעת למקום אחר. הבנו? אתה הבנת? מה הבנת? אני לא מבין, אבל נגיד אם בן אדם רוצה להיפטר גם מהרע שהוא רוצה לעשות לעצמו, מה הוא עושה? כי הוא לא חושב שהוא רוצה לעשות את זה לעצמו. נו, לא, אז בסדר, מהבחינה שהוא רוצה את הרע, אז ואם הוא רוצה, לא רוצה את הרע. אתה צריך להכיר בכך שאתה רוצה את הרע. אוקיי, הכרתי בכך. מה? הכרתי בכך. מה הבעיה? עכשיו אני לא רוצה את הרע. מכיר בכך וחווה את זה? לא, עכשיו אני... אבל זה לא יכול להיות, זה משפט לא נכון. לא רוצה את הרע ורע לי, זה שני הפכים. אני מכיר בזה שאני רוצה את הרע. לא רוצה את הרע ורע לי, זה שני הפכים. הכרתי בזה שאני רוצה את הרע. בלב שלם אתה רוצה אותו? או שמשהו גורם לך לרצות אותו? למה שתרצה להרגיש רע? אז אתה לא באמת הבנת את זה עד הסוף. אוקיי, ואיך אני מפסיק? ואיך אני מפסיק להיות אותו? אתה לא צריך להפסיק, צריך להבין את זה. בוא תבין למה אתה רוצה להרגיש רע, אחר אתה תתקדם לך מפסיקים את זה. למה אני רוצה? אבל אמרת כרגע... כך דבר שרע לך, כך דבר שרע לך. יש דוגמה דבר שרע לך? נגיד שרע לך משהו? דוגמה? מה נגיד רע לך? דוגמה, נגיד כואב לך רגל. כן. נגיד, למה כואב לך רגל? למה רע לך כי כואב לך רגל או כי אתה לא רוצה את זה? כן, לא רוצה את זה.